שוב שלום וערב טוב לכם, אנחנו עם ערב טוב כנסת, מתחילים עם כל ההתפתחויות הפוליטיות של היום, ובראשן כמובן ביטול ישיבת הממשלה וההידרדרות שנראית כמעט בלתי נמנעת ובלתי נשלטת, אל עבר עוד סבב של בחירות, כשבועיים לפקיעת המועד האחרון להעברת התקציב, נראה שגם בליכוד וגם בכחול לבן מתחילים להשלים עם התפוררות ממשלת האחדות, ההולכת וקרבה. תנו בעניין הזה, כתבנו נדב אלימלך, שלום לך. ערב טוב, עידן. עד כה המילה צרחות זוהתה עם גברת מאוד מסוימת, עכשיו זה מוצמד גם לאדון. כן, היום ישיבת קבינט קורונה, אחרי שלא הייתה ישיבת ממשלה, וגם לא ישיבת ועדת שרים לענייני חקיקה. יום ראשון, זה אלו ישיבות שקורות מדי יום ראשון כדי להניע את עבודת הממשלה ועבודת הכנסת, בכלל עבודה פוליטית לשבוע הקרוב. הן לא מתקיימות, כן מתקיימת ישיבת קבינט קורונה כאמור, ושם כל המתיחות הזו על רקע המשבר בעניין התקציב, על רקע החשש מהליכה לבחירות או לא, כל המתח הזה בין שתי המפלגות הגדולות, הליכוד והכחול לבן, מגיע לישיבה הזו ומתפוצץ. וכמו שאת אומר, בני גנץ, יושב ראש כחול לבן, שר הביטחון, ראש הממשלה החליפי, פשוט צורח, שרים שאני מדבר איתם שנוכחו בישיבה הזאת, אומרים שהקול שלו נשבר מרוב שהוא כעס והתעצבן. תראה, עידן, אנחנו... אני לא אופטימי הערב. אני מדבר איתך הערב, אני לא אופטימי. אנחנו 15 ימים לפני פיזור הכנסת באופן אוטומטי עם תקציב הממשלה, כן, המדינה לא יעבור. הכנסת התפזרת, הצדדים לא יכולים להאשים אחד את השני. שניהם יהיו אשמים באותה מידה שהם לא עצרו את הטירוף הזה. אז כל הטירוף הזה מגיע לקבינט הקורונה. בני גנץ אורח, בני גנץ אומר לראש הממשלה נתניהו, לא רצית לעמוד בהסכם שלך. חתמת איתנו הסכם וידעת שלא תעמוד בו. שהוא אומר את זה תוך כדי צייקות. ראש הממשלה בציניות אומר, תגבירו את הווליום, לא שומעים טוב. כן, השארתי גאפ של מתח. לא, תשמע, בוא, בסוף אנחנו שתי קפה, נשנס מותניים ונעבור את זה גם, אבל השאלה למי פוליטית זה בעייתי, מכיוון שאני לא משוכנע ש... אתה יודע, גנץ זה עניין שלא נראה טוב מבחינתו, אבל אני לא יודע כמה נתניהו עם כ-900 או 870 אלף מובטלים הולך לבחירות, אני לא יודע איך הוא צולח את זה, ואני מזכיר לך שכל הדרמות הגדולות הראו במועד הגשת הרשימות, שזה כמדומני 45 יום לפני הבחירות, ולכן יש עוד זמן, הכל יכול לקרות, זה שאנחנו לא רואים עכשיו דמויות באופק, זה שאייזנקולט לא בדיוק נראה כאילו הגנץ שלפני שנה, זה שגנץ נראה חבול, זה שלפיד לא מדבר עם גנץ, כל הדברים האלה יכולים להשתנות ברגע האמת. ואני מציע למי שחושב שנתניהו הולך לקחת את זה בהליכה, להבין שזה כל הכבוד לו פוליטית שהוא הצליח לפרק את ההתנגדות שם בכחול לבן הגדולה, כן? אבל אנשים גם יכולים להתחבר, דברים יכולים לקרות. עידן, אתה לגמרי צודק, יכול להיות שעכשיו אנחנו לא רואים איזושהי אלטרנטיבה כמו כחול לבן, כמו בני גנץ שהיה בסקרים, אתה יודע, האחרונים, הוא היה בסקרים ממש בהתאמה לראשות הממשלה, שווה לנתניהו. היום אין את אותו מנהיג ששווה לנתניהו, ראינו את זה בסקר של חדשות 12 מסוף השבוע האחרון, אנחנו לא רואים מישהו שעומד מולו. אבל כמו שאתה אומר, וזה נכון, מרגע סגירת הרשימות, שאתה יודע, עד אז מערכת הבחירות היא מערכת בחירות שנמצאת באוויר, כי לא יודעים מי רד, באיזה צורה הוא רד, אני מזכיר את הבחירות הראשונות, חוסן ישראל, חשבו איך שגנץ ירוץ לבד, ואז בסוף כולם התחברו לקוקפיט, וראינו את בנט בבחירות האחרונות רץ בכנסת ברגע של הרשמה, הרשימה שלו, הגשת הרשימה שלו, ורק בדקה האחרונה, ממש בחצות בלילה, הוא רשם את המפלגה שלו בוועדת הבחירות המרכזית. ולכן כל הדברים האלה יכולים להשתנות, ואנחנו לא מדברים על זה שאולי תקום פה מפלגה, מפלגת עצמאים. מפלגה שתסחוף את כל המחאה הציבורית הזאת. כן, אם כי יש נטייה למפלגות כאלה, בדרך כלל להצטרף לנתניהו, שלא לומר מפלגות קש או משהו אחר, אז זה גם שאלה. גם שאלה. שים לב שאנחנו לא שומעים את העצמאים יותר. לא שומעים יותר אותם. נכון, איפה אביר קארה שהסתמס עם ישראל קאץ, אז אתה צודק במה שאתה אומר. ובאמת אנחנו רואים, ואנחנו שומעים, ולצורך העניין בדיווחים אצל עמיתים שלנו, אז יש חיים ביבס. ראש עיריית מודיעין, ויושב ראש הרשות המקומיות רוצה להקים מפלגה ביחד עם נתניהו כמפלגת קש, שתתמודד מה שהיה אז עם רון קובי.
תראה, אתה אמרת בעצמך, 45 ימים עד לבחירות, זה עוד הרבה זמן והכל עשוי להשתנות. אני אומר שגם ה-15 ימים האלו, זה מלא זמן. מלא. וגם מלא, אם מלא. אנחנו שומעים עכשיו את גנץ אומר, אני עומד על שלי ועומד על תקציב דו-שנתי וזה מה שיקרה, יכול להיות שברגע האמת, ברגע האחרון, אתה יודע, באותו ערב אפילו של פיזור הכנסת באופן אוטומטי, אנחנו נראה איזושהי פשרה אם הסקרים יראו לנתניהו שהוא לא הולך לנצח את הבחירות האלה. אולי הוא יעשה איפון כן. משנה. נדב, אני רוצה לקחת אותך לעוד שני דברים מהותיים שהראו היום. אחד זה מיקי זוהר, רב חסד וערך אפיים. זהו, מוחל לכולם, אין יותר סנקציות בליכוד. הקדמת את יום כיפור שיחל בחודש הבא. בזמן האחרון כל יום בשבילנו יום כיפור. אז גם מיקי זוהר, יושב ראש סיעת הליכוד, יושב ראש הקואליציה, אם תרצה מקדים את היום הסליחות הזה, והוא מודיע היום לכל חברי הכנסת והשרים, שהוא מבטל את המשמעת, את הסנקציות שהוא ייתן עליהם כחלק מהמשמעת הסיעתית לפני שבוע וחצי, לאחר שהם נעדרו מכמה הצבעות מחוק ההמרה, הרבה נעדרו, ואז הוא אומר להם, היום, בגלל שראיתי בשבוע שעבר את ההתגייסות שלכם, אני מבטל את הסנקציות האלו. במילים אחרות, כשאנחנו מדברים על בחירות בעוד 15 ימים או לא, אז מיקי זוהר, גם נתניהו, ראש הממשלה, מבינים שצריך לאחד את השורות בתוך הליכוד, ולא להגיע למערכת בחירות, אם מגיעים למערכת בחירות, עם ליכוד מפורק, ואתה יודע, עם סייה בתוך סייה, ולכן זה משהו סייה. נדב אלימלך שלנו, תודה רבה. תודה, להתראות. ועכשיו מצטרף אלינו מזכיר הממשלה בתקופתו של אהוד אולמרט, עובד יחזקאל, שלום. שלום עידן, ערב טוב. אה, זיכרוני עדיין לא מטעה אותי, היינו מדברים על זה, זה 20 פעם ביום. מישהו כתב לי אריק שרון, אבל לא, זה היה אחרי. שמע, אני לא זוכר מהעת ההיא ביטולה של ישיבת ממשלה שלא קשור באיזה איסרו חג או איסרו משהו. כלומר, בגלל אירועים פוליטיים. אתה זוכר? ברור שלא. זה ממש... אתה יודע, אני לא רוצה להגיד שישיבת ממשלה זה פרה קדושה. למרות שאני חושב שהיא כן. כי זה המקום שבו בכל זאת פעם בשבוע מתכנסים, וכאילו, לצערי הרב, אנחנו מזמן כבר בכאילו מקבלים החלטות בעניינים שקשורים לאזרחים. אבל אתה יודע, יש משהו בשגרה הזאת, בנורמה הזאת, שבכל זאת משדרת איזושהי יציבות, אפילו בתקופה של בין ממשלות, אפילו במלחמה לא, שלא נדע, או בתקופת משבר. ביום ראשון בבוקר, בעשר בבוקר, קורה משהו קבוע. וזה שעכשיו העסק הזה התבטל, הוא הוכחה לעד כמה הממשלה הזאת באמת הגיעה למקום בלתי אפשרי. הרי אתה יודע, עידן, לך אני לא צריך לספר, לא מדובר פה בממשלת אחדות. אנשים טועים, כאילו יש, אין ממשלת אחדות, יש ממשלה דו-ראשית, יש ממשלה ששינו את חוק יסוד הממשלה בשבילה, כדי להגדיר אותה כממשלת חילופין, זה בכלל איזשהו ביטוי, המצאה ישראלית, מוזרה מאוד. והיו אמורים להתאים את תקנון עבודת הממשלה, ועד היום תקנון עבודת הממשלה לא מותאם. אני בדקתי היום בבוקר במסגרות רשמיות של הממשלה, ואותה ועדה של ניסנקון ואלקין ומזכיר הממשלה היו אמורים לסיים את עבודתה ולהגיש תקנון לעבודת הממשלה החדשה, נקרא לה החילופית הזאת, זה לא קורה, וזה בעיניי משבש כל סדרי שלטון, אבל בסדר, נו, בחייך. היית איתי, דן, בקשר הרבה מאוד שנים, כשהיינו שם בממשלה, אנחנו באמת בתקופה שלא הייתה כמובן... אז רגע, באמת מזכיר ממשלה יכול היה להשפיע בעניין הזה, או שאם הוא איש של נתניהו, אז אולי אין לו אינטרס? תראה, מזכיר ממשלה, בוא נגיד כך, אני לא בקי מספיק במאמצים שעשה או לא עשה מזכיר הממשלה הנוכחי כדי להבטיח את קיומה של הממשלה. אני רוצה להניח, ואני גם חזקה עליי, אין לי סיבה להניח אחרת, שהוא פעל כדי באמת לשכנע את כל הצדדים ולהעמיד סדר יום לישיבת הממשלה כתיקונה, כי מה לעשות, ברגע שמזכיר הממשלה לא מצליח לייצר סדר יום לממשלה, זה באחריותו, אז אני מניח שהוא ניסה להימנע מזה. יחד עם זאת, אתה יודע, כמו יו"ר דירקטוריון ומזכיר דירקטוריון, בסוף ראש הממשלה הוא יו"ר הדירקטוריון. אם כי אתה יודע, עידן, זה מדהים. בשינוי שהם עשו עכשיו בחוק יסוד הממשלה, עם הממשלה החילופית הזאת, ביבי כבר לא יכול לבד לקבוע אם הוא מבטל או מכנס ישיבת ממשלה. הסמכות הזאת אמורה להתחלק בין שני ראשי הממשלה שלנו, שגם זאת הזיה, וכל עוד זה לא מוסדר, אז הסמכות הזאת גם לא קיימת אצל ראש הממשלה. כן. אבל אני רוצה אבל להגיד משהו.
אחר. יש משהו בשיח שמציק, ואני רוצה לשים אותו על השולחן. כן. הסיפור הוא שהדבר היחיד שמעסיק את המדינה שלנו באזור הפוליטי הוא בנימין נתניהו. או שאתה נגדו, או שאתה בעדו. ואם אתה בעדו, אז אתה נמצא בצד מאוד מחויב, ואם אתה נגדו, אתה נמצא בצד מאוד, באמת, אני רואה מה עושים בהפגנות ובאיזה ביטויים משתמשים. אני כמובן מאוד בעד המצוקה שההפגנות האלה משדרות, אבל עצם הקיום שלהם כהפגנות שבסוף אומרות רק לא נתניהו, הן מפספסות. ואנחנו מפספסים דיון אמיתי על מה שקורה בחברה הישראלית ובמשילות הישראלית. במשילות הישראלית אנחנו נמצאים בשבר שלא מאפשר יותר תהליכי קבלת החלטות מסודרים. הכאוס סביב הגל השני של הקורונה הוא המשך ישיר, ואני אומר פה משהו שאני עומד מאחוריו באחריות מלאה, לכאוס בתהליכי קבלת החלטות בנושאים ביטחוניים, לכאוס בכל מה שקשור לקביעת מדיניות בנושאים מאוד מאוד רגישים שמחייבים החלטות ולא מקבלות, וכרגע אין בהם הכרעה. באזורים האלה נוצר וקום שלא מטופל על ידי החברה הישראלית והציבור. אז אולי טוב שהולכים לבחירות, אולי נקבל שם איזושהי הכרעה. אבל מה יקרה בבחירות? הרי עוד פעם השמאל, לצערי הרב, יחזור על השיח שלו, שאומר בעצם שני דברים. אחד, רק לא נתניהו, ושתיים, בוא, אני הימין, אני יותר חכם מכם, בוא, אני אלמד אתכם איך צריך לנהל מדינה. כן. הם הרי לא מראים באמת חלופה. הם אומרים שהם יותר טובים ורק לא נתניהו. זה מעניין, אתה יודע למה? כי אם נתניהו ייפול מבחינתו חלילה יום אחד, זה כנראה באמת בהיבט הכלכלי. ודווקא שם אולי השמאל יכול היה להציג משהו אחר ממה שאנחנו רואים כעת. תסביר לי למה אנחנו לא רואים פריפריה בהפגנות. שאלה? תסביר לי למה אנחנו לא רואים את השכבות שנפגעות מגיעות להפגנות. תסביר לי למה אני דווקא שומע מהרבה מאוד אזורים פריפריאליים ומתומכי ימין שליבם יוצא אל נתניהו. בגלל מה שעושים לו בהפגנות האלה. אגב, עובד יחזקה, אני חייב לומר, אני לא עשיתי מפקד למפגינים, ואני לא יודע שאין שם פריפריה. זה דעה פופולרית להגיד את זה, אבל אתה יודע, אין לנו שם התפלגות. אני חושב, עידן, בהכירי אותך ואת החברים המצוינים שלך, מערכות התקשורת הישראליות, שאם הייתם מזהים מפגין אחד מהפריפריה, תומך נתניהו, שהיה מגיע להפגנות האלה, הייתם מעלים אותו לשידור בכל התחנות. לא צריך להיות חכם כדי להבין, לצערי, שיש להפגנות האלה מאפיינים שמצד אחד נשענים על מכאוב ענק. הרי זה שמישהו שייך לשמאל הישראלי אבל עולמו חרב עליו בגלל הקורונה, זה באמת אומר שהוא חלילה אנרכיסט או מפיץ מחלות. רק הביטוי הזה היה צריך לעורר אצל אנשים שהם תומכי נתניהו, אתה יודע, התנגדות חריפה, וזה לא קורה. השיח מתנהל פה באזורים שמזמן ברחו מגבול ההיגיון. מצד שני, אתה לא יכול אבל להתעלם מהעובדה שגם השיח הימני מקצין. גם השיח הימני לא מאפשר בעצם איזושהי כניסה לשיח על משמעויות אמיתיות של איפה המדינה שלנו הולכת. עכשיו, התרדה הגדולה ביותר שלי היא זה שמתישהו יהיה פה יום שאחרי נתניהו. זה יקרה. אני מעריך שהמערכת המשפטית, אתה יודע, היא עובדת בשקט. המערכת המשפטית לא יודעת להפסיד. היא תביא את הקץ על נתניהו, לדעתי עוד הרבה לפני הקורונה והכלכלה, בנסיבות כאלה או אחרות. ונניח שנלך עכשיו לבחירות, אז מה לדעתך יקרה? הרי בסופו של דבר, לא רק שנתניהו, שים לב מה הוא עשה, אין כחול לבן, בני גנץ, אני לא יודע אם עובר את אחוז החסימה, אין מנהיגות בשמאל שיכולה לייצר חלופה לנתניהו, אין מנהיגות בשמאל שיכולה לייצר חלופה לשיטה הממשלית שכרגע מדברים עליה, הימין, אתה יודע, גם הוא בתוך תוכו בסופו של דבר מרוסק, אז מה נרוויח מאוד מערכת בחירות? טוב, נמתין, תשמע, אני מניח שנדבר שוב אם ניקלע לאירוע כזה. תודה רבה לך, עובד יחזקאל. תודה רבה גם לך, עידן. בינתיים ידיעה שמגיעה ממש עכשיו, גם ראש הממשלה נתניהו וגם שר התרבות חילי טרופר הודיעו על פתיחת אירועי התרבות באירועי חוץ ובקפסולות, וככל שהדבר הזה אכן יוצא לפועל, המתווים מתבררו בדיוק בדקות האלה, אז אתם יודעים, אין לי את הסעיף במדויק, אבל זו כבר בשורה טובה. ומעניין אגב איך זה ישפיע על ההפגנות. מעניין. שלום לך, חבר הכנסת אריאל קלנר מהליכוד. שלום עידן, ערב טוב. ערב טוב. אז הנה, רק נכנסת, אולי תכף אתה צריך להיאבק על חייך הפוליטיים בפריימריז. מה לעשות?
אני מקווה מאוד שלא, אבל תראה, לא תלוי בנו, אני מאוד מקווה שכחול לבן יתעשתו, שבני גנץ יתעשת ו... לא, זה תלוי בכם, אתם יכולים אתם להתעשת. זה לא שתמיד צריך להתעשת לפי מה שרוצה ראש הממשלה, אתה יודע. הוא גם יכול לעשות איזה ויתור, לא? נכון, תראה, אני מאוד מקווה שתמצא הדרך לפתרון המשבר הזה, התקציב מוכן, אפשר להגיש אותו אפשר עכשיו, להעביר אותו, והכל, זה כל מה שצריך, רק להבין. אנחנו במציאות דינמית, משתנה, מציאות כזאת לא יכולה, אנחנו אי אפשר להעביר תקציב דו-שנתי, אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, אנחנו לא יודעים מה יהיה עוד חודש, אי אפשר לתכנן... אז אתה אומר שלפני 80 יום כשנחתם ההסכם הקואליציוני הנפתל, רצוף הסעיפים הזה, זה לא היה אותו דבר? לא, אם אתה זוכר, זו הייתה תקופה שהקורונה הייתה בשליטה, חשבנו כולנו שזה כבר עוד תוצאות מאחורינו, שאפשר לתכנן, תקציב שנתי, ואפשר ללכת, אגב, אם אתה זוכר, זה הייתה בכלל פרישה של הליכוד, להכניס את זה להסכם. זאת אומרת, הליכוד הוא זה שרצה, זה בכלל לא עלה על דעתו של גנץ, הוא לא ביקש את זה בכלל. אז מכאן, אבל המציאות היא גם משתנה, ואני חושב שצריך להבין ולהגיד במציאות משתנה, אנחנו... מי כמו בני גנץ או כמו אנשים ש... אנשים עם חיק הצבאי יודעים שבמהלך קרבות, במהלך מלחמה, אז לא כל מה שכותבים בהתחלה בתיאוריה הוא גם זה שמתגשם, וזה רבת להגיב לאירועים משתנים. טוב, אז אפרופו אירועים משתנים, צריך גם לשנות מערכים, אתם, לא אתה, אבל אצלכם עובדים על עריקים, אתה רואה סיכוי לעריקים מכחול לבן תמורת תמיכה בממשלה של נתניהו בכנסת הזאת? אני לא יודע, אבל תראה, המציאות הפוליטית מלמדת אותנו שאנשים מבינים בכחול לבן שהם לא יחזרו לכנסת, לא כל הסיעה, אז רובה לא תחזור, לא יחזרו לכנסת, רובה המוחלט לא יחזור. אני שוב מקווה שבסופו של דבר בני גנץ יהיה זה שיתעשת, אבל אם לא, אולי יהיו אנשים אחרים אצלו שיתעשתו. מה שחשוב זה באמת שלא נגיע לבחירות, בחירות זה לא דבר טוב, לא טוב או טוב למדינה, ומה שכן חשוב זה שיעבור תקציב, ואפשר להעביר אותו עכשיו, תקציב חד שנתי, אפשר למצוא ואפשר להמשיך הלאה. ואתה יודע, תראה, אני אגיד לך, בסופו של דבר אני מבין באיזשהו מקום את החשש של בני גנץ, כן, הוא מסכן מבחינה פוליטית, והוא אומר, אולי זה הפתח שבסוף לא יאשרו לי את הרוטציה, אבל הוא צריך לבוא ולהבין, בני גנץ צריך להבין, ישראל לפני הכל, זה לא סתם סיסמה, זו המציאות. ועם ישראל לפני הכל, ומה שצריך עכשיו זה להעביר תקציב, ובשביל גם לקיים ממשלת אחדות כזאת צריך איזשהו מינימום של יחסי אמון. הוא צריך לתת אמון ואולי אפילו, ולהבין שזה מה שנדרש, זה צו השעה. תגיד, כשאתה מסתכל על מיקי זוהר, שמסיר את הסנקציות מכל סוררי הליכוד, אתה חושב לעצמך מה? הוא מבין שאולי הפריימריז באים, וגם הוא רוצה להיות פתאום פופולרי? ושהרוב יתמכו בו? לא, אני לא חושב שזה השיחה וזה השיח. אני לא חושב שבזה מוצק. אני חושב שאני מברך על כך שבזו שבה נמצאת הדרך לאחדות השורות בליכוד. אחדות השורות זה דבר מאוד מאוד חשוב בכלל, ואם זהו המסקנה שהגיעה כזוהר, אז זו המסקנה מבורכת. הוא צריך לשקול את השיקולים שלו כיושב ראש הקואליציה, מה יביא לאחדות השורות בדרך הטובה ביותר. אם זה בסנקציות, אז זה סנקציות, זה דרך לא טובה, כמובן, זאת אומרת, זה יפעים צריך, אבל זה דרך הפחות, שאנחנו פחות רוצים, שפחות רוצה כל יושב ראש קואליציה, אם זה דרך אחרת, אז זה דרך אחרת, אני מקווה מאוד שתהיה לנו אחדות שורות, ואני מאמין שאנחנו בדרך לזה. בוא נגיד ככה, אנחנו בליכוד מאוחדים ומלוכדים, גם כשיש לפעמים פה ושם חריקות, בסוף אנחנו מלוכדים, הוכחנו את זה. הוכחנו את זה בכל מערכות הבחירות, כולם אמרו שהליכוד יתפרק, הליכוד יחליף את המנהיג, הליכוד יהיה שונה בדרכו, הליכוד הוא מלוכד. כשמו כן הוא. טוב, בוא נראה, תשמע, 36 זה חתיכת מספר להגיע אליו שוב, אבל הכל יכול להיות. תודה רבה לך, חבר הכנסת קלנר, תודה רבה. תודה, עידן, ערב טוב. בשורה לעולם התרבות, הנה עוד פרטים שמתבררים בדקות האחרונות. ייפתחו אירועים באוויר הפתוח, כשכל מתחם יחולק לקפסולות של 20 בני אדם, וכל מתחם יאושר פרטנית על ידי משרד הבריאות. על כך, בין היתר, אנחנו רוצים לדבר איתך, יושב ראש איגוד רופאי בריאות הציבור, פרופ' חגי לוין, שלום. שלום עידן, ערב טוב. ערב טוב, אז כל אנשי התרבות ובצדק שמחים בדקות האחרונות, זו הודעה רשמית של ראש הממשלה,
וגם שר האוצר ושר התרבות והספורט, חילי טרופר. השאלה מהבחינה האפידמיולוגית, אם אנחנו לוקחים פארק ומחלקים אותו לקפסולות של 20 במתחמי הפרדה כאלה, כמו שרצו לעשות פעם גברים נשים במקומות אחרים, איך זה יעבוד? זה אפידמיולוגי טוב, מתכון טוב? תראה, אני באמת לא יודע, אנחנו שוב רואים איך יש, כשיש חדשה חיובית, אז הדרג הפוליטי מצהיר עליה, בלי שראינו מתווה ספציפי, מוגדר היטב, שאפשר להתכונן אליו, שהוא גם נכון אפידמיולוגי. אני שתפתי בעשרות דיונים בכנסת, ואנחנו קראנו שוב ושוב להיגיון אפידמיולוגי בהחלטות, ולפתיחת אירועי התרבות באוויר הפתוח, וכן הלאה וכן הלאה, כך שברמה העקרונית אנחנו מברכים על הצעד הזה, אבל כמו תמיד, אלוהים והשטן בפרטים הקטנים, אז צריך לראות את הפרטים הקטנים, ואיך לראות שאנחנו באמת עושים את זה בצורה בטוחה, שתאפשר לחיי התרבות להמשיך עוד זמן רב, ואני באמת מקווה שסוף סוף ההיגיון ישלוט, כי צריך לזכור שבמקביל להודעה הזאת היום, קבינט הקורונה היום, המליץ או החליט, כי כבר אף אחד לא מבין מי מחליט פה את ההחלטות, לאסור נסיעת יותר משני נוסעים ברכב. כן, כל עוד זה לא המשפחה שלך. כן, אתה יודע, שוב, לא ראינו את הפרטים בצורה מסודרת, אבל הדבר הזה שוב מעיד על גישה שהיא גישה לא נכונה. צריך להימנע מהחלטות שרירותיות. אם אתה רוצה למנוע הדבקות ברכבים פרטיים, בבקשה, תסבסד ותעודד התקנת מחסום שמפריד בין המושבים הקדמיים והאחוריים ברכב, בוודאי שצריך לעשות את זה במוניות, וזה יצמצם את ההדבקה במקור. להתערב עכשיו לאזרחים ולעצור מכוניות כדי לבדוק האם הקפצת את החבר של הילד לחוג שממילא באותו חוג ביחד, או האם עובדים חוזרים חזרה אחרי משמרת ארוכה ביחד, חוזרים בחזרה ועושים קרפולים, לא זאת הדרך להשיג את אמון הציבור, לא זאת הדרך למנוע מגפה. חבל שהולכים שוב בכוח ולא הולכים בהחלטות הגיוניות. אני חושב שעידן, מי שעוקב יודע ששוב ושוב, הקו המקצועי שלנו, של האפידמיולוגים, של רופאי בריאות הציבור, הוא זה שבסוף מנצח. חבל שזה קורה רק בסוף ולא מלכתחילה. אנחנו רואים פרסום של משרד הבריאות מהדקות האחרונות, נדמה לי שמנסים לדבר על מקדם ההדבקה, אם הוא ירד מתחת ל-8%, הייתה ירידה מסוימת. אנחנו בדרך הנכונה בכל אופן, בהקשר כללי? מצליחים לבלבל אותנו. יש את אחוז החיוביים, שגם הוא תלוי מאוד איך מחשבים אותו, אני חייב להגיד, ייתכן שפתאום נקבל נתונים אחרים. ויש את מקדם ההדבקה, שהוא באמת העניין המרכזי. אם אנחנו פחות מאחד, אנחנו במגמה של ירידה. כרגע אנחנו פחות מאחד. בצעדים שננקטו בשבועות האחרונים, בעיקר הפסקת ההתקהלויות ההמוניות באירועים וחתונות, וגם ההתנהגות של הציבור מתוך הבנה שהסיכון הוא אכן משמעותי, אנחנו רואים היפוך מגמה וירידה. עדיין אנחנו צריכים יותר, כי עדיין אנחנו ברמת תחלואה גבוהה מאוד יחסית למדינות אחרות. בכל זאת, הדרך לעשות את זה היא על ידי אמון הציבור. אנחנו אומרים, אני אומר, כל אחד ואחת מאיתנו, עידן, צריך להבין שהוא עלול להדביק אחרים ועלול להידבק, ולכן צריך ביוזמתו לצמצם את המגעים שלו ככל האפשר. אבל הדרך להשיג את זה היא לא בעשרות ומאות תקנות מבולבלות שאף אחד לא מבין אותן. הדרך היא לעודד אנשים להיות פעילים באוויר הפתוח, וזה אולי בשורה שאנחנו שומעים עכשיו, ולעודד אנשים לא להיות פעילים, לא להיפגש במקומות סגורים. אגב, אתה רואה כבר את ה... אני יודע מה, השפעה חיובית של ההגבלות של השבועיים האחרונים? אנחנו כן רואים נתונים מעודדים, אבל אנחנו עוד לא רואים אותם במספר החולים הקשים. כן. בדרך כלל אנחנו רואים את הלג הזה של השבועיים שלושה, אז ייתכן שנראה את זה בהמשך. ומה שצריך לזכור, שאנחנו לא מתעסקים כאן בחלקיקים, אנחנו עוסקים בבני אדם, באנשים, שבני אדם מאוד מושפעים מהאווירה הציבורית, מהדוגמה האישית, זאת התנהגות של בני אדם, לכן חשוב לשדר את המסר, אם נלך לדוגמה לנושא של פתיחת השמיים, שמחר נשתתף בדיון בכנסת בנושא הזה, או נלך לנושא של מוסדות החינוך, חשוב להגיד לציבור, גם אם פותחים את מוסדות החינוך, ואנחנו בעד לפתוח אותם, יש שם סיכון. גם אם פותחים את הטיסות, ואנחנו בעד לפתוח אותם, יש שם סיכון.
ולכן צריך לנקוט בתוכניות אקטיביות, שיטתיות, מסודרות, מלוות בערכה, איך אנחנו מצמצמים כל הזמן את הסיכון, לא לעבור מגישה קיצונית אחת של סגר טוטלי, לגישה קיצונית אחרת שאומרת אין שום סיכון. יש דרך האמצע, יש סיכון, אבל אפשר להתמודד איתו. אגב, קראתי באיזשהו מקום שיש בישראל, נדמה שזה היה בישראל היום, רק 42 מכונות אקמו? זה הגיוני שזה מספר כזה קטן לדבר שמציל חיים? זה, אני אזכיר, זה האלמנט האחרון, כאשר אתה באנוש כמעט, אפשר להציל אותך, נכון? עם קריסת ריאות. תראה, זה ייתכן, ובתור רופא, בוודאי שכל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם במלואו, אבל צריך לזכור, ההתמודדות עם מגפה, ואנחנו כל הזמן, לא רק בישראל דרך אגב, אנחנו כל הזמן עוסקים בהירואיקה, בטיפול נמרץ, וזה מובן, אבל אנחנו מזניחים את הקו הראשון, שזה בריאות הציבור והאפידמיולוגיה. כן. אתה יודע שאנחנו לא משקיעים, אתה יודע, אפילו בבדיקות שאנחנו כל הזמן קראנו להשקיע בבדיקות, מוכנים להשקיע כסף בבדיקות, עדיין לא משקיעים בחוקרים האפידמיולוגיים, ואנחנו חייבים לנתח את הנתונים נכון, כדי למנוע מאנשים להגיע לאקמו, אנחנו לא עושים את זה מספיק, אז נכון, צריך גם להשקיע, ואגב, האקמו זה לא המכונה, זה הצוות המיומן שמפעיל אותה, אנחנו צריכים להשקיע באנשים בתוך מערכת הבריאות, ואנחנו צריכים להשקיע במניעה, כי תמיד ההשקעה הטובה ביותר היא השקעה במניעה, כן. גם היום, גם בתוך המגפה, נושא בריאות הציבור לצערי, זה בלתי אמן, משכיח להיות מנח. מאוד מודה לך, תודה. תודה, ערב טוב. הני, מה קורה? תמונת רבע הגמר, גביע האלופות. אתה מאושר? שמע, יום שישי הולך להיות חתיכת משחק. תשמע, כל המשחקים, אחד אחרי השני, הבעיה היחידה, אתה יודע, בדיוק דיברת, אני גם חשבתי, סטדיון, תעשו קפסולות, נו קצת לאנשים להיכנס. מכירים הפרדות, נכון? בכדורגל, כדורסל אפשר לעשות. אתה יודע, יכולים להיכנס 100,000 איש, אם היו מכניסים איזה 5,000 רק בשביל הרעש, אבל זה מה יש, אבל אצלנו, אתה יודע, למדמנה, הימורים, מתי בחירות, סתם, לא הימור באמת. מקווה מאוד שלא, זה, תשמע, זה די ברור, אם זה יהיה, זה יהיה בנובמבר. הערכה שלי, כן, כמו שאני הערכתי, שהממשלה לא תחזיק מעל לשנה, רק חבל, אתה יודע, כי גנץ מצד אחד אומר, כל מה שהבטחתם אתם לא מקיימים. לא יודע, קצת בעייתי ממי שאמר רק לא ביבי במשך שנה ועשה ההפך. כן. אני לא יודע, כאילו 4 מיליארד שקלים לזרוק לפח, אנחנו נתעסק קצת עם זה, אנחנו נדבר על הבריאות, הרעיון שהיה לך עכשיו מאוד מעניין, אנחנו נדבר קצת על הבריאות, וגם יש לנו ממתק היום, תהיה פה הופעה חיה, כדי להיות איתנו. נפלא, תודה רבה. הני זובידה, מיד אחרינו, תודה רבה. ועכשיו אני רוצה לספר לכם שזהו זה. לא זהו זה התוכנית, אלא אנחנו מסיימים כאן. עד כאן מהדורת ערב טוב כנסת, תודה שצפיתם בנו. תודה רבה לתמי שמע, לתרגום לשפת הסימנים. ועוד מהדורה כזו, גם מחר, בבוקר איתכם יובל קרני, אני חוזר ביום שלישי, שיהיה לכולנו המשך ערב נעים ושקט, להתראות.